שמואל, בסדר אחי? בוא נעצור רגע. אני חייבה, תמי. שים ידיים, הצידה, תפרק. שים את הידיים ממש הצידה כזה. אתה יודע, כשאתה נזרק, מאבד כוחות. אקשן. אני עוזי ג'ורג', במאי ומפיק יוצר. כשכתבתי את אבא תרחם, זה היה ממש קרוב לתקופה הזו של 7 לאוקטובר. ישבתי עם עצמי וחשבתי כאילו, בוא'נה, יכולתי להיות בנובה. לוקח אותי 15 שנה, היינו חיים מסיבות טבע. פשוט הייתי יושב מול הטלוויזיה ודמעות יורדות, ומה שהיה יוצא ממני זה אבא תרחם, כאילו זה היה סוג של תחנונים שלי מול הבורא. איפה נעלמה מידת הרחמים? בהתחלה הקלטתי את זה סתם לעצמי, ולא חשבתי על זה שאני אהפוך את זה לפואמות. שעלה רעיון להזמין ניצולים והורים שכולים, זה מאוד, מאוד נגע בי. יצירה עצמה יש בה קטע מאוד מטלטל ויוצר איזה משהו מערבל בבטן. המטרה שלנו היא בעצם להעביר מסר חברתי, לעורר ולקחת אחריות ולהעיד את מה שקרה שם. יודד אליך, מתקרב, מכה אחת, פאק פול. שמואל, היה ניצול מנובה והסברתי לו מה אני רוצה שהוא יעשה. הוא עשה את הדברים בצורה מאוד טכנית, הוא עוד לא שמע את היצירה ולא כלום. לאחר מכן ביקשתי ממנו, יושבתי איתו לשיחה. אחד? כן. אתה רץ? כן. בלי מחשבה, שמתי פליי, והשמעתי לו את הקטע. אבא תרחם, קוראים לקטע. תרחם. עמדות קשות בכל מקום. עיניים כואבות, הלב פצוע. המוזיקה שמזייפת והרגליים ממשיכות לרקוד. השמיים צועקים, אבא תן לי רגע, אבא תרחם. יושב מולי ואני רואה אותו מקבל התקף חרדה, זה היה עדות חיה מול העיניים, לראות בן אדם מתפרק לי מול העיניים. התחלתי להתבייש, כאילו, מה זה חוסר אחריות להביא אדם למצב נפשי כזה? לא תיארתי לעצמי כמה שאני מבין את זה, עד כמה. לשם זה באנו לשם, לשם זה עשינו הכל, אבל זה בא לי לפנים, כי נגענו פה בעצב חשוף של פצע מדמם. אני מצטער אם זה גם לך תחושה לא נעימה או... אהלן שמואל, אני יכול לדבר איתך רגע? כן. מה שלומך? אני מבין שזה יותר שאלה... אנשים לא מבינים בעצם מה זה הדבר הזה, מה זה לעבור את זה. הייתי צבאות עולם. פשוט צבאות עולם. נסעתי לתוך 30 מחבלים, תוך כדי ירי. טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה, מחלות מתנפצים. צרחתי כמו מטורף, ונסעתי כמו מטורף. הרבה אני רוצה לוותר, אבל אני אומר, וואלה, אני... אבא לשלושה ילדים, מה שמשאיר אותי כאן להמשיך להילחם על החיים שלי ולא לוותר, זה הילדים שלי. אני מגיל אפס הרגלתי את הילד שלי לחבק אותי. אדם בגיל 3, אני מרים אותו, שם על הראש, זה וואו, מלא אותי באהבה. ונלחמתי ולא ותרתי, אז אני אומר, איך אני יכול לבוא ולוותר עכשיו? אני מבין שהחיים זה מלחמה, וצריך להילחם על החיים האלה, בשביל אלה שנרצחו, אנשים שלא קיבלו את ההזדמנות לחיים, ואנחנו קיבלנו את ההזדמנות לחיים. ואנחנו צריכים לעשות עם זה טוב, לעשות עם זה טוב. לעשות עם זה טוב. אני מתופף על ג'מבה, פנטה, ואני הולך לנגן ולתופף ולשמח אנשים, לזכר כל אותם הנרצחים. אני מתופף, מנגן, לתקפוץ, נרקוד, נשמח עד השמיים.
כן, כן. וזה יקרה, זה יקרה.